מי שברך אבותינו הקדושים, הבתורים, אברהם, יצחק ויעקב, שבעה ונוסף דוד ושלמה יברך את ניסים כהן ומשפחתו, מאיר כהן ומשפחתו, מיכאל כהן ומשפחתו, יצחק כהן ומשפחתו, צבי כהן ומשפחתו, יוסף שמילה ומשפחתו, מרדכי שבת ומשפחתו, יחזקאל שמעון ומשפחתו, מלכה זבולון ומשפחתה, חיים ברג'ל ומשפחתו, שלמה עמר ומשפחתו, עמי חדד ומשפחתו, נחום כהן ומשפחתו, משה כהן ומשפחתו, עמוס כהן ומשפחתו, גילי מוסאי ומשפחתו, שניר כהן ומשפחתו, מלך מלכי המלכים ברחמיו ישמרם ויחיים, כל צרה ונזק יצילם, ימלא כל משאלות ליבם לטובה ולברכה, וכל אשר יפנו ישכילו, וכל אשר יעשו יצליחו, יקוים בהם מקרא שכתוב, יצב אדוני תחי את ברכה באשמך וכל משלח ידיך, אורך ימים בימינה, בשמאלה, עושר בכבוד, יברכך אדוני וישמרך. יברך אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. שמו את שמיעת בני ישראל ואני אברכם. פרשת השבוע, אנחנו עברנו את יציאת מצרים ומגיעים לפרשיות המשכן, אלו הפרשיות הגדולות, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, במעשה, הרבה דברים הקדוש ברוך הוא אמר לו, ועשית, עשית את השולחן, ועשית את המנורה, הרבה דברים ועשית. אבל בהתחלה, ועשו, ועשו לי מקדש, זה לשון כולל, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ולמה? כיוון שגלוי וידוע, אם משה רבנו היה מקים בעצמו, היה משה היה עושה את הכל, אז לא היה נחרב. ואם לא היה נחרב, אז אחר כך, כשהקדוש ברוך הוא היה צריך לשפוך חמותו, על מי היה שופך? אם זה לא היה נחרב, אז חלילה עם ישראל היו סופגים את המכות האלה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, משה, לא אתה תעשה את זה, ועשו לי מקדש כדי שיהיה אחר כך ושכנתי בתוכם. כבר לא יהיה את בית המקדש, בית המקדש החרב, אבל יהיה אפשר לשכון בתוכם ושכנתי בתוכם. אבל אם אתה תעשה את זה, אז מה יישאר? יישאר מקדש, יישאר עצים ואבנים, אבל לא חלילה עם ישראל איפה יהיה. לכן ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. לכן גם כן כתוב, שהתרומה כתוב, זה יהיה למשכן, למשכן מלשון למשכן. כל הדברים האלו אנחנו עושים אותם בשביל שיהיה משכון. אבל סתם, זה במאמר המוסגר, רואים שכשבית המקדש חרב, אז היה כל כך הרבה עבדות, מה שכתוב במדרשים, שכל כך הרבה אנשים מתו, כל כך הרבה אנשים הלכו בשבי, וזה אחרי שלקחו את המשכון. זאת אומרת, נתאר לעצמנו שאחרי שלקחו את המשכון, עוד נשאר יתרת חוב כזאת גדולה. מה יהיה כשאין משכון, השם ישמור. זה כל כך, זה מבין על הרעיון לחשוב על זה. טוב, כתוב, רבי יעקב בחציר המביא בפיתוחי חותם, על הפסוק הראשון, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. הוא אומר, או אפשר לרמוז על הצדקה והקדים מה שאמר התנא, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. וכן בדוד הוא אומר, כי ממך הכל ומידך נתנו לך. והנה, הוא אומר, אם לא יחשוב האדם זה המחשבה הטובה, שהכל שלו הוא יתברך, ומשלו הוא נותן, לא שייך שעשה צדקה כראוי. שאם יחשוב האדם שהממון שלו, בהכרח מחס עליו ושומרו, הוא לא עושה צדקה כראוי. וזהו שאמר, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה, היא הצדקה. תרומה, הפרשה, יפרישו לי מממונם לדבר. הוא אומר, איזו היא הצדקה המעולה? זה מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי, שהאדם ידע שמה שאתה נותן זה תרומתי, זה שלי, זה לא שלך. אתה סך הכל ככה עובד על שלט, זה בובה על שלט, זה לא אתה. ולפי כך אמר תרומתי בכינוי לשמו יתברך, וזהו על דרך שאמרנו, תן לו משלו שאתה ושלך שלו. אז זה המושכל הראשון, נמצאים עוד מעט מימי הפורי והפסח. אדם רוצה להגיע לנדבת לב גדולה וצריך לעבוד על זה. מי שלא עובד על זה, לא אי אפשר להגיע לזה לבד. אבל אדם שעובד יכול להגיע, אדם ידע, אדם נותן משלו, תן לו משלו, אתה ושלך שלו. למה זה משלי? תן לו, הוא נותן הכל. אני זוכר, היה פעם אחת, שכמה פעמים שהייתי רואה בבית של צלמור אבי, הייתי ככה בחור, היו מגיעים אליו כל מיני תפסים של ישיבות, עם הקבלות לתשלום ששוברים לבנק הדואר, השוברים הירוקים האלה, ירוק לבן, וראיתי פעם ערימה, ועל כל אחד הוא רושם 25, 30, 25, 25, 25, ממש הרבה, הוא לא משאיר רקם אף אחד. פעם אחת נתן לי 500 שקל, כך לך לדואר, תשלם את כל השוברים האלה, תיתן את הזה. עכשיו הוא אומר, זה ה-500 שקל האחרונים שיש לי. ממה יהיה לי קניות לשבת, אני לא יודע, השם יודע, אבל קודם תיתן את זה.
זה תיקחו את תרומתי. אחר כך הוא אמר, בדרך לא דרך, פתאום הוא קיבל סכום, שהוא חיכה לסכום הזה הרבה זמן, וממש לא היה צריך להגיע לסכום הזה, אבל זה תיקחו את תרומתי, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו, מה אתה דואג, זה תיקחו את תרומתי, זה הדבר הראשון. בעל התורים מביא, תרומה זה אותיות תורה מם. דבר אל בני ישראל, תרומה אותיות מם תורה. אז הוא מביא שהתורה ניתנה ל-40 יום. מה הוא רוצה להגיד? שהתרומה זה אותיות תורה מם. הגמרא אומרת, הרבה תורה, הגמרא במסכת הענית, הרבה תורה למדתי מרבותיי, ומחבריי יותר, ומתלמידיי יותר מכולם. פעם חשבתי, מי שאומר את זה שם, זה רבי חנינה. הגמרא אומרת בבבא מציעא, דף פ"ה, שרבי חנינה ורבי חייא היו מתנצחים. רבי חייא היה אומר, אלמלא משתכחת התורה, הייתי מחזיר אותה במעשיי. כי רבי חייא היה הולך ממקום למקום ללמד תורה. זה מה שרבי אמר עליו, גדולים מעשי חייא. רבי חנינה אמר, אם הייתה משתכחת התורה, הייתי מחזיר אותה בפלפולי. הוא היה חריף גדול, הוא היה. אז אני בפלפול שלי, גם אם התורה כולה תשכח, אני יכול להחזיר אותה. אני מפה יקדח ויחרוז, אני אגיע לכל התורה כולה. זה רבי חנינה, שכשרבי נפטר, אז הוא אמר שרבי חנינה בר חמה יושב בראש. הוא יהיה ראש הישיבה, רבי חנינה. רבי חנינה הזה, הוא אומר, תשמע, הרבה תורה למדתי מרבותיי. יותר מחבריי. יותר מתלמידיי. זאת אומרת, הרב יושב ולמד את התלמידים. לפי ככה, במושכל ראשון כשאתה חושב, הרב מבזבז את הזמן שלו. הרב כבר למד את הסוגיה. הוא יכול בזמן הזה לשבת ללמוד חומר חדש, להשכיל יותר, לדעת יותר. ובמקום זה, אז הוא יושב עכשיו ללמד את התלמידים. לכאורה הוא מבזבז את הזמן. בא רבי חנינה ואומר, להפך, מתלמידה יותר מכולם, מה שאתה חושב שזה בזבוז זמן, לא בזבזת את הזמן. התווסף לך עוד. אבל מה, אבל למדת את הסוגיה? לא. וזה רבי חנינה אמר, שהוא אמר, אני יודע מה זה פלפול, אני יודע מה זה להחזיר את כל התורה כולה בפלפול. מתלמידה יותר מכולם. ככה גם, על אותו רעיון הזה, תרומה כשאדם נותן, תרומה זה אותיות תורה מם. כמו שבתורה, שהתורה ניתנה ל-40 יום, אז כשהרב מלמד את התלמידים, אז מה אתה חושב שאתה נותן מהזמן שלך? אתה לא נותן מהזמן שלך, אתה מתברך, אתה מתרומם. אז ככה גם בתרומה. כשאדם נותן, אתה חושב שאתה מתבזבז, אתה לא מתבזבז, הפוך, אתה מתרומם, אתה מתעלה, הקדוש ברוך הוא נותן, אתה נותן, הקדוש ברוך הוא נותן פי כמה. מלווה השם חונן דן. היה לפני פחות מ-100 שנה, בשנת תרפ"ט, אותה שנה שהיה פרעות תרפ"ט, היה בישיבת לומז'ה בפתח תקווה, היה שם רבי חיאל גורדון, הוא היה ראש הישיבה, ובאותה שנה היה משבר כלכלי בארצות הברית, והישיבה נקלעה לקשיים. היה, גם לפני כמה שנים היה משבר כלכלי בארצות הברית, והרגישו את זה. אבל אז גם כן, לאט לאט, זרם התרומות שהיה מגיע מארצות הברית, אז זה הלך ופחת, ומדקו חגורות, הצטמצמו, נתנו לבחורים ככה ממש, מהיד לפה, עד שיום אחד נכנס המנהל של הישיבה לישיבה, אומר לרב, אומר לו הרב, תשמע, זהו, אין, הקופה ריקה, מיצינו את כל האפשרויות, אין יותר מה לאכול. טוב, הם עשו ישיבת צוות, והרב הודיע לכל הצוות, אי אפשר להשאיר את הבחורים בלי אוכל, אם אנחנו לא יכולים לספק להם אוכל, אז בלית ברירה צריכים לנעול את הישיבה. הבחורים לא ידעו מזה כלום. ארוחת בוקר הם נכנסו, אכלו לחם ומים, זה מה שהיה, לחם יבש, ואחרי התפילה, אחרי ארוחת בוקר, הם נכנסו לסדר ללמוד. ואז היה מתוכנן שאו הראש הישיבה או המשגיח ידפקו, ואז הם יגידו, בחורים יקרים, אין לנו אוכל לישיבה, כל אחד יכול ללכת לביתו, עד שהשם ישלח במקום אחר. במקום אחר ישלח שלומר. טוב, הם נכנסים, הבחורים נכנסו ללמוד, לא ידעו כלום. התחילו את הסדר, והסדר היה שם כמרקחה. סדר, זה מקשה, זה מתרץ. מי שנכנס פעם לאחד של ישיבה, ויש שלומדים שם כמו שצריך, אז אתה נשבע, האווירה הזאת היא אווירה מאוד מיוחדת. סופר על מיכאל יהודה ליבקוביץ', שהוא היה בישיבת, חברון, עוד כשהיא הייתה בחברון, הישב שמה,
ובא אליו ראש הישיבה ואמר לו, אני רוצה לתת לך תפקיד. אז היה תפקיד שנאמר בשבע או בשבע וחצי, מסתיים הסדר, ואז צריך לדפוק על הבמה, וסוגרים את הגמרות, פותחים ספרי מוסר, או מסילת ישרים, או אורחות צדיקים, אבל עוברים מגמרה למוסר. טוב, אז הוא אומר לו, אתה צריך שבע וחצי, שים לב לשעון, אתה דופק. אז הוא, למחרת, הוא עומד שם, הוא בחור, והוא מסתכל, הישיבה שם, כמה מאות בחורים, תוחנים את הסוגיות, ויש להבה, והוא מסתכל על השעון, והיד שלו ככה, הוא מסתכל, לדפוק, לא לדפוק, לדפוק ככה. בא אליו ראש הישיבה מאחורה, נו מיכל יהודה, למה אתה לא דופק? אז אמר לו הרב, איך אני יכול לעצור את הרעש של הלימוד הזה? איך אני יכול לדפוק? אמר לו, טוב, בסדר, לך שב, צריך לתת את זה למישהו אחר, מישהו שהרגש שלו קצת פחות, אבל הוא, הרגש שלו כל כך חם, איך אפשר לעצור מחורים ככה שיושבים ולומדים? אז הראש הישיבה והמשגיח, הם צריכים להחליט מי ידפוק ויגיד, אין אוכל, צריכים ללכת הביתה. נכנס המנהל של הישיבה, ומסתכל, אומר, נו, הודעתם משהו? אז הראש הישיבה מסתכל על המשגיח, המשגיח מסתכל על הראש הישיבה, כאילו, מי מביניהם ידפוק? מי יש לו לב לעצור את הלימוד הזה? עד שהראש הישיבה אומר לו, תשמע, באמת, הלב לא נותן לעצור. תנסה, אולי תלך לדואר, אולי הגיע איזה מעטפה היום. זה נשמע עזוי. אתה יודע, כשכמה חודשים כבר לא מגיע כלום. בדיוק היום הגיע, וגם אם הגיע, מה ייתן לך? דולר, שני דולר? זה לא ייתן, מה? הטפטופים האלה לא יעזרו. אתה צריך פה עכשיו משהו. אולי מישהו שלח 20-30 דולר, אז, בימים ההם, זה יתפוס עוד כמה ימים, עוד שבוע, שבועיים. הוא הלך, ובדואר באותו יום הייתה מעטפה. הוא הגיע לישיבה, זורח כמו ירח באמצע החודש. רבי, יש מעטפה. טוב, לא אומר שיש כלום, יש משהו במעטפה, אבל הראש הישיבה פותח את המעטפה, $1,000 מארצות הברית. הוא אומר, זה איפכא מסתברא. $1,000 מהמקום ששם המשבר הכלכלי הכי קשה. זה לא, לא, אבל טוב, דבר ראשון, פדות העמך, אמר לו, מהר, לך, תפדה את זה, תקנה מה שצריך לצהריים. הוא אומר $1,000 בימים ההם, זה היה מספיק לאוכל לחודשיים, שלושה חודשים. זה היה הרבה כסף. קודם כל, העזרה הראשונה. טוב, מי השולח? למעלה היה רשום יעקב יוסף הרמן. אז היה הרב הרמן. רב יעקב הרמן, אמרו החפץ חיים של אמריקה. חברו עליו ספר, הכל לאדון הכל. הוא היה יהודי מיוחד. הוא שלח, הם לא הכירו אותו, אבל טוב, זה עזר להם להתבסס. במשך חודשיים, שלושה חודשים, קצת אנשים התאוששו שם בארצות הברית, ואז הגבירים המשיכו לשלוח לאט לאט, הישיבה עלתה על דרך המלך, יש כאלה שבכלל לא ידעו שהיה תכנית לסגור ושלחו אותו. מה באמת את הסיפור שעומד מאחורי הצ'ק? אז לימים, הנכד של הרב הרמן סיפר, שהוא יצא לו שהוא בירר ואיך קיבלו את התרומה, ואז הוא שאל את הסבא שלו. אז הוא מספר שסבא שלו, הרב הרמן, היה לו מפעל טקסטיל גדול מאוד, והוא עבד עליו יגע בעשר אצבעותיו. והיה עסק מצליח מאוד. הוא פיתח אותו, העסק סגזג, אבל כשהייתה מפלה גדולה, אז גם העסק שלו נכנס לזה, והוא אומר שהוא יצא בהפסדים קשים, מחר במחירי הפסד, נשאר לו $1,300 אחרונים. ואז הוא שאל, הנכד שואל את הסבא שלו, סבא, מה עשית עם $1,300? אז הוא אמר לו, $1,000 שלחתי לישיבה של הרב גורדון. $250 הוא שלח לישיבה של רב משה פיינשטיין. אז נפתחה הישיבה של רב משה פיינשטיין, ורב משה פיינשטיין חיפש מי ייקח על עצמו חודש שכירות, חודש הראשון. אז הוא ישר אמר, חודש, $250 אני לוקח על עצמי. וב-$50 האחרונים, אז הוא הדפיס לוחות של זמנים של כניסה ויציאת שבת. זה היה הלוח הראשון שהוציאו בארצות הברית של זמנים לכניסת ויציאת שבת. אז הנכד שואל את הסבא, סבא, הרי אבל היה לך מפעל גדול, כל המפעל נפל, לא נשאר לך כלום, מה השארת לעצמך? אז הוא אמר לו, תראה, היה לי מפעל גדול, הרבה כסף היה לי, הכל הלך לאיבוד, נשאר לי $1,300, מה אתה רוצה שגם זה ילך לאיבוד? רציתי שישאר לי משהו, אז מה יכול להישאר לי? שאת האלף אני אשלח לישיבה, שעוד 250 לישיבה, שעוד 50 ילך לנוחות של קבלת שבת. אבל זה רואים שהאדם מבין
וזאת התרומה אשר תיקחו, זה תרומתי תיקחו, זה לא אני, זה הוא נותן, זה הוא ממנו אני נותן, כי ממך הכל ומידך נתנו לך. זה פלא פלאות, איך אנשים מגיעים לרמות כאלה, איך בן אדם שמבין, זה כמו שמונבז אמר, אבותיי גנזו לאחרים, ואני גנזתי לעצמי. הוא עלה בסוף ימיו, עלה פה לארץ ישראל, אבל פה אז אמנם העולם לא מכיר, העולם לא יודע, העולם, אבל שם למעלה, כבן אדם מגיע, זה פירות ופרי פירות עד סוף כל הדורות. יש ברעיון הזה, הסדר של הדברים, אז כתוב כאן, ועשו ארון עצי שיטים, אחרי הארון, אז עשית את השולחן, ואחרי השולחן זה המנורה. אחרי זה זה היריעות. אז יש לנו כאן ארון, שולחן, מנורה. אומר הכתב סופר, השולחן זה רומז לתמכין דאורייתא. אלה שהם תומכים. המנורה זה רומז לחוכמה. המנורה זה רומז לתורה. אז אומר הכתב סופר, כמו שמשה רבנו הקדים את יששכר לזבולון, את זבולון ליששכר, סליחה, אמר, שמח זבולון בצאתך, ליששכר באוהליך, אז קודם זבולון, כי הוא התומך. אז קודם זבולון ואחר כך יששכר. אז גם כאן, קודם השולחן, כי הוא הבסיס והיתדות עליו מונח, ואחרי זה המנורה. אז שואל החתם סופר, אבא שלו, אז אם ככה, אז למה אהרון קודם? אהרון הרי גם היה רומז לתורה. אהרון, שם היה מונח לוחות העדות, שם לוחות האבן. אז אם ככה, אז היית מקדים את השולחן, היית מקדים לאהרון, היית אומר שולחן, אהרון ונורה. למה כתבת את אהרון בהתחלה? אומר החתם סופר, יש שני סוגים של תלמידי חכמים. יש תלמיד חכם כמו רבי חנינה בן דוסה. הוא די לו בקו חרובין מערב שבת לערב שבת. הוא לא צריך כלום, גם את הזבולונים הוא לא צריך. הוא לא צריך אף אחד. חרובין יש שומע צומח בעצים, הוא לא צריך אף אחד. אז מילה הוא נכנס לקודש הקודשים. הארון היה בקודש הקודשים. הדרגה אחרי זה, זה היה מנורה. היא צריכה שימלו לשמן, היא צריכה עוד את ה... יש לה קשר עם הגשמיות. זה לא בקודש הקודשים, זה בקודש, זה בהיכל. זה רומז לתורה. זה רומז לתלמידי חכמים שהם כן צריכים את הפרנסה מאחרים. התלמידי חכמים שהם כמו רבי חנינה בן דוסה, אלה לאלה מן כל ברכתה. הקדמנו אותם למעלה. הסוג השני של התלמידי חכמים, אז הם הקדמנו את השולחן לפני המנורה. כתוב שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. כשאדם עומד, אדם עומד בצד מזרח, אז צד שמאל שלו, צד שמאל שלו זה הצפון, צד ימין זה הדרום. מנורה הייתה בדרום, השולחן בצפון. שמאלו, מה שמונח בשמאל, שזה השולחן, זה תחת לראשי, זה לא צריך לתפוס את כל הראש. זה בסדר, יש לך מה לאכול, הלאה, תתגלגל, סע הלאה. וימינו, זה המנורה שהיא רומזת לחוכמה, זה תחבקני, זה תחבק, את זה תתפוס, כי זה העיקר. ברוך ה' אלוהינו לעולם, אמן ואמן. יחננה מן הקשה אומר, צד שלוש וכו' לזכות את ישראל, כך יבוא לתורה ומצוות של תורה, ויחפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.